Listen everybody, Israel is alive. עוד אבינו חי, כן, עם ישראל חי. עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. Listen everybody, Israel is alive. עוד אבינו חי. Listen everybody, Israel is alive. עוד אבינו חי, כן, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל חי, עוד אבינו חי.
יוצאים למשימה סודית להציל את הקומונר שלנו. 003, משימה סודית ביותר. אנחנו הולכים להציל ולעשות כמה שיותר טוב לסניף שלנו ולהרים פה את הממלכה הזאת. מוכנים? כן! עלה! קרב! עלה! קרב! עלה! קרב! עוז! מלאך שאומר לך גדל, ויש מלאך אחר שאומר לך חדל. תקשיב רק לאמת שזועקת מהלב, תדע שאלוקים, תדע שאלוקים אותך אוהב. שנותנת לנו את המתנ"ס כל פעם, תמיד, אף פעם לא אומרת לנו לא, תמיד נותנת בשמחה. למועצה הדתית ולרב יהודה כהן שעושים כפי יכולתם בצילומים וכל מה שצריך, דואגים לנו. לרב יותם קארו ולנועם פוויטו שגם הם לא נמצאים אבל גם הם עוזרים לנו מאוד. הרב גדי מלכה באופן מיוחד צריך להודות לו השנה על התרומה, גם תרומה ממש וגם תרומה כספית שהוא נתן לסניף השנה, תרומה מאוד גדולה שעזרה לנו מאוד. לקומונרים בעבר ולבוגרים שעזרו לנו המון לארגן את כל מה שאתם רואים פה בעצם. אני רוצה להודות באופן מיוחד לשמע סנדמן שעזר לנו מאוד, גם ביום רביעי הוא התייצב פה ועזר לנו בכל מה שצריך. וכמובן המדריכים היקרים,
נבטים, מדריכי שבט נבטים, נחשון שמואליאן ואליהו פרוילי. טליה, שבי, ממי. מדריך שבט ניצנים, הלל קוסטה. מדריכי שבט מעלות, דוד פרס ומלך היבוד. מדריך שבט מעפילים, יובל ברונר. ולמדריך שבט הרועה, שחר היאלי. מדריכים עבדו, טרחו, עבדו שעות רבות, עבודות ומילואות בהשקעה רבה, ללא שינה, כדי להרים את הערב הנפלא הזה, ולתוצאות תראו בעצמכם. ואחרונים חביבים, לחניכים היקרים. ממש תודה לישי, שכמו ששמעתם, אנחנו עוד לא קיבלנו את השם של השבט החדש בגלל ששבת ארגון של התנועה תהיה רק בעוד שבועיים, והחליטו פה הבוגרים והשליחים לקרוא לשבט שבט ישי, ואין ספק שמגיע לו שקראו לו שבט ישי, כי זה ממש ישי מעביר להם את הכל והם יוצאים ממש מצוין. וגם בקומונה לא היינו מצליחים לעבוד. ברוך השם שאנחנו ככה שישי באמת עובד הרבה יותר מכל דבר שחשבנו שאולי יהיה חצי, שזה יהיה חצי קלט, שנהיה שני קומונרים, ואין ספק שישי עובד ממש במשרה מלאה על הסניף, ממש ישי כוח. גם שלמה עושה עבודה נפלאה וגם לא צריך להודות. שמעתי כאן כמה אנשים שגם מאוד עזרו, שזה לי צרפתי שמאוד עזר בכל בית ספר הערים, לי צרפתי ועידן והצוות הגברה ואורית הקומונר של בני עקיבא. ואני רוצה להזמין את הרב יורם, נציג ועד ההורים, וגם להודות לו על זה שהוא שולח לתלמידים הישיבה ותומך בסניף מהצד, מה שצריך, פה נותן שם. תודה רבה, הרב יורם. שלום הקומונר. שלום אוריה, חניכי היקר, שבט שורשים. איך עברה עליך פעולה היום? פעולה ראשונה. וואי, היה בזה כיף, כמעט לא דרכו עליי. כמעט לא דרכו עליך, איזה יופי, שמח לשמוע. ברוך הבא לתמיד. תודה. תגיד, הקומונר, יש לי שאלה, חשבתי עליה מלא זמן. איך הקימו את הסניף? למה? מה? איך הקימו את הסניף? זה סיפור ארוך. דורי דורות. תעשי צילום ואז תראי. כאילו זה היה אתמול. הנה, כן, זה הווידאו. איפה זה? איזה יום קשה לי בעבודה. אבא, מה קורה, אבא? מה קורה? ממתי בן אומר לאבא מה קורה? מה שלומך, אבא? קצת כבוד. מה שלומך, איך היה בעבודה? שלום בן, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. איך היה בגן? אני בבית ספר, אבא. נכון, נו, מוסליף וזה, אותו דבר. היה מצוין, איזה כיף. מה אתה רוצה? אני יכול לצאת החוצה לשחק מחבואים עם כולם? מה זה מחבואים? אין את זה בתקופה של הבריטים. נו, אבא, לא מחבואים, תופסת. זרום, אבא, זרום. נו, תשמע, תראה, יש גשם בחוץ, וזה אי אפשר. אנחנו חסינים כבר לגשם, אין לנו מבנה, אנחנו רגילים להיות בחוץ גם בגשם, גם בשלג, גם בחום, מה שאתה רוצה, אבא. אתה יודע מה? האמת, גשם זה לא בעיה, הבעיה זה עכשיו מסוכן פה המצב. למה מסוכן? מה מסוכן? יש בריטים, יהודים, עניינים, פלמח, עצי, לחי, זה... מה אתה אומר? תשמע, זה בעיה, זה יירו עליך, יחשבו שאתה מהיהודונים האלה שרצים, עושים בלאגנים. מה, מהקיצוניים האלה? כן, עזוב אותך. לא כדאי. לא, מסוכן, אל תעשה. אבא, בבקשה. מה אתה עשית כשהיית ילד? מה אני עשיתי כשאני הייתי ילד? אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. טוב, מה נגמר? עבדים היינו, עבדים היינו,
שלום, אבא, חזרתי הביתה. שלום, איך עבר עליך יום הלימודים? היה ממש טוב, הלכנו לתלמוד תורה, אבל בסוף חזרנו הביתה כי עוד לא נתנו לנו את התורה. אני שמח לשמוע, מהיום אתה לומד רק אצלנו בבית. טוב, בסדר. אבל אבא חפץ אני לצאת לרחוץ ביאור עם חבריי בני גילי. לא, בני, לא אוכל לתת לך לצאת ליאור, כיוון שהמצרים בחוץ מחפשים יהודים שילמדו להם לבנים. אבל אבל משעמם לי בבית ואני רוצה לשחק. מה אתה עשית כשאתה היית ילד ולך היה משעמם? מה אני עשיתי כאשר הייתי ילד? אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. אבא, מה קורה? שלום, שלום, שט בני, מה שלומך? וואלה, הכל בסדר. תשמע אבא, מה זה משעמם פה? חבל, הזמן, הכל פה נערות, חידקל, ברד, עצים, אין מה לעשות פה. אולי תשחק עם קין? מה אני אשחק איתו? הרוצח? אתה צודק, אני פשוט לפני בתפילה. ריבונו של עולם, מה כבר ביקש בני? תשחק, תמצא לנו איזה פתרון. כה אמר השם, הנה אנוכי שולח לכם את אליה קומונר, והקים לכם את סניף אריאל כדי להשיג את הילדים, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים אל מדריכה. ברוכים הבאים לאהול הלכת השלום וסוכתו, הנסיך טרו הראשון. הנסיך טרו, אנו נתיני הממלכה, מברכים אותך שתגדל ותלך בדרך אביך, ותמשיך להנהיג את ממלכתנו ביושר וכבוד. מזל טוב טרו, אינך יודע שבגיל זה עול גדול מונח על כתפיך. יום יבוא והשמש תשקע מאחוריי ותזרח עליך, המלך החדש. וכל מה שאתה רואה, אפילו את סניף אריאל שם. מה זה? מה? מה זה סניף אריאל? הוא סניף אריאל, בפינה ליד מרנס בלוי, מה אנחנו המורעלים! המורעלים! שם! וכל מה שאתה רואה יעבור אליך, המלך החדש. מה בדבר האזור המוצג? איזה אזור? האזור של מגרש כדורגל. זה מעבר לתחום שלנו, לעולם אל תלך לשם. נו, אבא. וואי, אני רעב. וואי, גמוני. אמא, אפשר אוכל. כבר כמה פעמים אני צריך להגיד לכם, אמא לא בבית, אבא ואמא לא עובדים, תירגעו! יודעים על איפה תחפשו בסניף. וואו, תראו מה מצאנו! וואו, זה חדש יחסית. זה רק מ-1950, אז זה ששמאל היה מ-1925. מי יוכל ראשון? אתה! דובו בניהו. ישו!
אחי? טוב. שוב פעם רואים מהצגות שלו. יודע מה, לך תחפש בשוק. ירקות ב5 שקלים, ירקות ב5 שקלים, כל הבאסה. ירקות ב4 שקלים. ירקות ב3 שקלים. ירקות ב2 שקלים, כל הבאסה הכי שווה. ירקות ב2 שקלים, רק אצלי בדוכן. בואו לכאן ותרוויחו. ירקות ב2 שקלים, הכי שווים. הירקות שלי הכי טובות בשוק. הייתם חיים בסרט להגיע ליופי של הבנות. היית מת. שלי הכי טובות בשוק. יותר טובות משל כולם. מה אתה אומר? שלי יותר טובות. יותר טובות, מה תגידי? שלי הכי טובות, רק שתדעו, כולם. תראה מה יש שם. נו, הציפור הזו. הבוב הזה שנופל מהשמיים. הלו, גברתי, זה בצד. את מודעת לעניין שעברת באדום? עברתי באדום? אוי, את עברת באדום, נשמע בבקשה. טוב, אין עליי, יפה, תעודת זהות? אין עליי תעודת זהות. מסמכים של הרכב, משהו? אין מסמכים של הרכב, הוא לא שלי. הוא לא שלה! של מי הוא? לא יודעת. ראיתי, נכנסתי, נסעתי. ושל מי הבעלים? מי נוהג בו באמת? לא יודעת, אבל ראיתי מישהו עומד לידו, רצחתי אותו, שמתי את הגופה שלו בבגז. מהר. המפכ"ל, אתה שומע? יש לי פה מקרה של רצח מטורף, אישה נסע באדום, דרסה נהג, שם אותו בבגז, לא יודע מה עשתה. בוא לפה מהר. אני המפכ"ל. נעים מאוד גברתי. בואי. תקח את הבגז. מה? תביא לי לשנות מסמכים. מה אמרת לי? אין פה שום דבר, מה העניין? מה? הוא אמר לך... השוטר קרא לי, מה זה פה רצח? שיש פה רצח? עוד מעט הוא יגיד לך גם שעברתי באדום. ויפי לשלום, תפות לפנים. אדוני המלך, רוצה לדבר איתך על הנושא של התקציב לכל יישובון. כן, אין מספיק תקציב לבניית הגדר למנוע את כניסת התלמידים למגרש. טוב, תוריד 10 שקל מכל שנה ככה. אבל אין מספיק, יש רק 50 שקל לכל חודש ארגון. רגע. אבא! אתה לא רואה שהם ניסו? טוב, תודה. תקשיבי לך, אבא, אני מתחיל לצאת מהרמון. נראה לך, אתה יודע מה יש בחוץ? שוטטים, רמאים, גנבים וערפו. נו אבא, אני רוצה לצאת מה... מה זה הצעדים האלה? כרטיס טרום? איש קטן ומוזר. מה זה, מי אתה? מה,
מה, אתה לא מאמין? לא. אני קרויץ. טוב. רוצה שנהיה חברים? הכי טובים. טוב, תגיד, מה אתה רוצה שנשחק? אולי נסיך ואני. מה, זה לא שווה, זה מה שאנחנו עכשיו. אז נתחלף. טוב, אבל רק לכמה דקות, שלא יחשבו שאתה הנשיא. וואו. הנסיך טרו, הנסיך טרו. איפה אתה, הנסיך טרו? או, הנה אתה. מה אתה עושה פה? כלום, סתם טיילתי. טוב, מי דיבר אליך? חוצפן? רוצה שאבא שלי ישמע את זה, הוא יראה לך. או סוף סוף הנה הגעתם, בואו תזכו אותי לארמון. לא. היי, מה אתם עושים? היי, אני נסיך, היי. סוף סוף הנה הגעתי לארמון. היי, שומריקו, פתח לי את השער. היי, אתה, כן, בוא, פתח לי את השער. הלו? הלו? גיל? אמרתי לך לא להתקשר אליי, אני באמצע ישיבת מנהלים. לא, תקשיב, משהו קטן. לא, עכשיו, אני באמצע ישיבת מנהלים. רק אם זה דבר חשוב. אני באמצע ישיבה באוכל, תקשיב. פשוט האוטו שלך, אין הלימוזינה. מה? הלימוזינה, לא קרה כלום. לא קרה כלום. מה קרה? היא פשוט הלכה פייפר. מה? למה? לא, פשוט נסעתי לחנות לעבודה, ואז כאילו היא נהרסה בדרך. למה? לא, חנות לעבודה, כי פשוט המקדחה שלך היא נהרסה. למה היא נהרסה? פשוט כי, אתה יודע, סיפרתי את הבור בבריכה שלך, את הבור למטה. אז... מה קרה? למה הבריכה גם נהרסה? לא, כי פשוט כל המים יצאו מהבריכה פתאום, אז לא יודע מה קרה, ואז הכלב שלך מת, כאילו. למה אתה הייתם צריכים להוציא את המים מהבריכה? לא יודע, כי פתאום זה היה בור, אז למה הכלב שלך מת? למה הכלב מת? הוא פשוט קפץ ראש תוך המים ולא היה מים בכלל. אבל למה בבריכה לא היה מים? ככה. רוצה משהו חיובי שאני אגיד לך? כן. משהו חיובי? הבדיקות סרטן שעשית? חיוביות. מי הגיע? ככה אתה רוצה להיות מלך, תגיד לי? סליחה, פשוט הביא אותי לפה לטעות. אני החלפתי את בגדים עם ה... שלום, מה כבוד הנסיך רוצה לאכול? שוקולד מהסניף. נו, השוקולד הפג תוקף של גרעין הגליל. טוב, אז טונה. מה זה? לא, טונה אמיתי, לא, השימורים וכל זה. תגיד, הכל בסדר? ברוך השם שלכם. אפשר עוד?
אותו תינוק. וואי, בוא נשחק איתו קצת. ילד, איך קוראים לך? מה אתה לא יודע מי אני? אני הנסיך טרוק. הופה, נסיך טרוק, שמעתם? יש פה מישהו שחושב את הנסיך. אפילו חלק לסניף אריאל לא נראה. קופץ מעל הפופי. מה אמרת? קופץ מעל קופיק? חכה שהשומרים שישמעו על זה. הופה, שומרים, מה עוד משרתים? כן, לא רק משרתים, גם מלצות אברכים ומשדיסטים. הופה, מצדיסטים, נסיך של הרחוב אולי. מה אמרת? נסיך של הרחוב? רוצה לראות מי אני? רוצה לראות מי אנחנו? לא יעניש לנו. כן, שלא יקרא לחיילים שלה. ילד, מה קרה? למה אתה בוכה? איך קוראים לך? אני הנסיך טרוק וזרקו אותי מהארמון והאנשים האלה מרביצים לי והם מרביצים לי. וואי, זרקו אותך מהארמון? ומי אמרת שמרביץ לך? האנשים האלה גם. למה אתה מרביצים לי את המזכיר הזה? מה הוא עושה לכם בכלל? מי, הנסיך של הרחוב? לא הנסיך, או בעצם מה זה משנה בכלל? טוב, אני אקרא לשחר. לא מפחדים. אני אקרא לנחשון. גם ממנו אנחנו לא מפחדים. טוב, אם אתם מפחדים, אני אקרא לישי, תגערו. לא, סליחה. ילד, כפרה עליך, בן פורת יוסף. לך הביתה ואל תסתבך בצרות. צג האוצר. רציתי לבקש ממך שאת כל רכוש המלאכה תעביר לבני טרוק ותשמור שיגדל ויהיה ישר כמוך. זו בקשתי האחרונה. ברצון המלא בקשתך. תקראו לטרוק. הנסיך טרוק! אבא. עכשיו אני עומד למות. הפעם זה רגע האמת. רציתי שתנהיג את הממלכה ויושב. תנהיג את הממלכה ביושר. זו בקשתי האחרונה. יבוא. ניתן שם לרחוב, יש שם איזה מישהו שקוראים לו הנסיך של הרחוב. מה פתאום נסיך טרוק? לא משנה. תודה רבה, אתה יכול ללכת. וואו, מה אני עושה? מה, אני בטח כל המלכות, עם העושר, עם הכבוד, למרות שזה יכול להיות אף אחד לא יודע מזה. שומרים! לכו תמצאו את הרודפן הזה שקורא לעצמו הנסיך של הרחוב ותביאו אותו לכאן מיד, ברור? כן, עוד בשיחותו. נו, למה אתם מחכים? זוזו כבר! לשום מה?
מה אתה עושה? למה? כי אני מתאים מהחיים ותאמרו שאני שקר. וואלה, גם אני בא להתאמן, אתמול לימיתי את דג והכפרנו. מה אתם עושים? צריכים להתאמן. למה? נמאס לי מהחיים. בלי נמאס מהחיים, יש לי כתם על חולצה. מה אתם עושים? הולכים להתאבד. למה? כי נמאס לי מהחיים. בעצם נשמע לי הכיפה, אבל אני רוצה להתאבד. יאללה, בוא נתאבד. מה אתם עושים? הולכים להתאבד. למה? כי נמאס לי מהחיים. גם אני רוצה להתאבד, הפרח שלי נבט. מה אתם עושים? מתאבדים. למה? כי נמאס לי מהחיים. טוב, אני נמאס מהחיים. 3, 4, אמרתי לכם שקרנו. עוד פעם. קצת אתה חדש הגיע לשכונה. אני נסיך, אתה בנסיך. נסיך אמרת. איפה הארמון שלך? צפרדע בא לך את הארמון? חוצפנים, אני הנסיך טרום, אתם לא מזהים אותי? אני מזהה אותך, אתה הנסיך של הרחוב. טוב, הנסיך של הרחוב אנחנו מסכימים לשתות בקמצניה שלנו. דבר, כסף, הנה אופן, בבקשה, נו, בבקשה, תן לי כסף, אוקיי. בבקשה, נו. לנסיכותו, אתה צריך מאוד להיות קבצן. בצער רב ברצונו לבשר באופן רשמי על מותו של מלכנו האהוב והנערץ. בהתאם לכך, עלינו להמליך את יורש העצר. גבירותיי ורבותיי, קבלו את הנסיך טרום! נתיני הממלכה היקרים. קודם כל, יש לי משהו אחר כאן. שומרים, בואו לכאן. לכו תביאו את החוצפה הזה שקורא לעצמו הנסיך של הרחוב. נתיני הממלכה היקרים, בוודאי טועים אתם מדוע הזמנתי לכאן את מי שרובכם מכירים בכינוי הנסיך של הרחוב. הייתה בידי יכולת להמשיך להיות מלך אך בשקר ולוותר על כל המלכות ולהישאר עם מצפון שלם. וזה שכונה הנסיך של הרחוב הוא לא אחר מאשר הנסיך טרום בכבודו ובעצמו. קודשנו תקוונו שנה, לעד בלבבינו היא חיה. ארץ קודשנו תקוונו שנה, לעד בלבבינו היא חיה. תורת חיים בעוז אריאל, לאחדות ולשלום אריאל, לקדושה וטהרה אריאל,
כרעה